שלום חברים שלי, כאן מלבולית הבלשית, שבוע טוב, מה שלומכם? אז לפני שבוע וחצי העליתי סרטון של הגוזלים שאימא שלהם מתה, והבטחתי שאני אעלה לכם סרטון להראות לכם כמה הם גדלו מאז, אז אתם מוכנים? שלום! זה אחד מהם, שזה שהיה הכי קטנצ'י, רגע, נביא לו מוזרק עם אוכל. זה קומון, הנה. טוב. תיאבון. זה הראשון, תכף נראה לכם גם בשני. כמו שאתם רואים, ממש ממש רעבים. כמו שהם אכלו לפני שנתיים. אתם רואים שהזפת שלו כבר די מלא? אני אקח את השני רגע. כבר עוד מעט התחילו לעוף. ממש מרגש. אני אקח את השני. אני השני. אתם רואים שיש הבדלים גם הצבעים שלהם. עכשיו אתם רואים שהם כבר עם הרבה יותר נוצות. גדלו, גדלו הקטנטנים. לדעתי ממש עוד שבוע שבועיים כבר יתחילו לרוץ, אולי אפילו לפני. זהו, תראה לנו המשך יום נעים, אני אמשיך להאכיל אותם פה בינתיים. תראו די מאוד רעבים, כמו שאתם רואים.